faktiskt haft i... Det var kanske mer kärle... Se. Det är uppmatt sig... Kolla om jag kan bli begillig. Ni måste åka till tillbaka. Så känner ni på sig där ut. Oj, så smanje. סבתא פה בקושי שבוע, אין איזה צ'אנס שנייה. אני רוצה לחזור בבית שלי. אה, זה יכול לעזור גם לך. מה זה? אתה משה סמים? לא, לא, זה... קנאביס רפואי. כן, באישון המדינה. באישור המדינה. מה קורה, דור? הכל בסדר? אני יוצאת מרשם. אני לא רוצה לעשן את זה. אני רוצה למכור את זה. אני חייב לקנות את הבית הישן שלי בחזרה. אני הולך לאתר קשישים שזכאים לקנאביס. את החומר שהם לא מעשנים, הם ישימו בתיבת הדואר. זה אומר שעשרות קילוים של קנאביס הולכים לעבור בבית שלך מדי חודש. קונקשן. אהבתי. שימו מצלמות, אני רוצה פה מעקב 24/7. מי שמרים ג'וינט לאוויר, זה ניידת. אתה משוגע. אתה רוצה לגמור את החיים שלך בכלא? הגרי? זה אבא. אני מתגעגע אלייך. כמה זמן גרת כאן? 56 שנים. אני רוצה שנחזור להיות כמו פעם. אני לא זוכר שפעם הייתי בסומם. שאיפה, יש שאיפה. אתם הוכחתם מישהו, זקנה זה דבר יפה. ואיפה כל היופי? כל יום נולד זקן חדש. אהבתי. Ha, ha, ha.